התורה. אמן. אמן. שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. לא תתה משפט, לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. צדק צדק תרדוף, למען תחיה וירשת את הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת תורת אמת, העולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. שם הטוב משה החי בן רביטל הודיה. לא תיטע לך ברוך אדוני מבורך, ברוך אדוני, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. לא תיטע לך אשר הכל עץ אצל מזבח אדוני אלוהיך שתעשה לך, ולא תקים לך מצבה אשר שנא אדוני אלוהיך. לא תזבח לאדוני אלוהיך שוב עשה אשר יהיה בו מום כל דבר, כי תעבד אדוני אלוהיך הוא, כי ימצא בקרבך באחד שעריך אשר אדוני אלוהיך נותן לך איש, נותן לך איש או אישה אשר יעשה את הרע בני אדוני אלוהיך לעבור בריתו, וילך ויעבוד אלוהים אחרים וישתחו להם, אל השמש או לירח או לכל צבא השמיים אשר לא ציוויתי. בוגד לך ושמעת ודעשת את הבינם את נכון הדבר נעשה, התועבה הזאת בישראל, ורוצית את האיש ההוא, את האיש ההיא אשר עשו את הדבר הזה, שערך את האיש או את האישה וסקתם באבנים במת, או הפי שיניים עדים או שלושה עדים, ומת המת לא יומד על פי יד אחד יד העדים, תהיה בו בראשונה להמיתו ביד כל העם באחרונה ובאתר מקרבך, כי פלא ממך דבר למשפט בין דם לדם, בין דין לדין ובין נגע לנגע, דברי ריבות בשעיך, וקמת ועלית אל המקום השבחה אדוני אלוהיך בו, ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם, ודרשת והגידו לך את דבר המשפט, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך מן המקום ההוא אשר יבחר אדוני, ושמעת לעשות ככל אשר יורוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שנתן לנו תורת אמת, והיום נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. על פי התורה שיורוך ועל המשפט אשר אמרו לך תעשה, לא תעשו מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. והאיש אשר עשה בזדון לי ותשמוע אל הכהן העומד לשרת שם את אדוני אלוהיך או אל השופט, ומת האיש ההוא באתר עם ישראל וכל העם ישמעו ויראו לא יזידון עוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי גם לה נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. התגדל והתגדל